דרים קארז, יבואני רכבי יוקרה וספורט. יש לנו בו טסלה, מודל S, רכב חדש, מאובזר מלא, 0 ל-100, 3 שניות, 670 כוחות סוס. צריך להתרגל קצת להגה פה בפנים. תראו את הגודל של המסך. רכב ממש אלגנטי, קווים נקיים, מאובזר מאוד. יש פה מערכת שמע מטורפת. יש לנו מלאי גדול של רכבים חשמליים, זמין במקום. כל פתרונות המימון, טריידין במחיר מחירון. הרכב הזה מגיע גם עם טעינה חינם לחצי שנה.